בעזרת השם נמשיך תורה ד' בליקוטי מוהר"ן שלמדנו, ונזכיר שבכלליות התורה מדברת, רבנו מדבר על תיקון הדעת, והעיקר תיקון הדעת זה כשאדם משיג שכל מוראותיו הן לטובתו, כמו שרבנו התחיל את התורה, ורבנו אמר שזה הבחינה מעין עולם הבא. למעשה רבי נתן כותב שאנחנו באנו להכיר את החסדים של הקדוש ברוך הוא, ובאמת פה זה קשה להכיר את החסדים של הקדוש ברוך הוא, כי יש הרבה הסתרות, יש הרבה ניסיונות, הרבה צמצומים, אז קשה לאדם להכיר בעולם הזה את החסדים של הקדוש ברוך הוא. לכן זה עבודה גדולה, עבודה גדולה, וכל המהלך של התורה זה רבנו מלמד אותנו, היום נראה יותר בפרטים, בפרטיות, רבנו מלמד אותנו איך לזכות להגיע לתיקון הדעת. וכמו שאמרנו ש מצד, כשהאדם מסתכל על המציאות שלו, על המציאות של העולם, בלי השגחה, בלי האמונה, בלי התורה, אז הוא רואה עולם קשה, עולם אכזר. וזה גם מביא הרבה תסכולים בתוך האדם. מאוד מתסכל את האדם. והרבה פעמים האדם נופל לייאוש, לעצבות, לחרדות וכן הלאה. קצת דיברנו על הנקודה הזאת. לכן, התיקון שלנו זה לגלות את החסדים ואת הטובות של הקדוש ברוך הוא. בספרי הקבלה מובא שכשאנחנו מסתכלים על העולם במשקפיים של אמונה, אבל עדיין לא רואים את הטובות של הקדוש ברוך הוא, בלשון הקבלה זה נקרא אחור באחור. פירוש הדבר זה מושג, מושג בקבלה, איך אנחנו משיגים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. מה העבודה שלנו לפי לשון הקבלה? להפוך את האחור באחור לפנים בפנים. זה משל, זה לשון משל. זה כמו שאם שני בני אדם ידברו אחד עם השני, אבל הם גב אל גב, אז הם לא רואים את הפנים. וברגע שאדם לא רואה את הפנים, קשה לו לראות את הפנימיות של האדם. כי למה פנים נקרא פנים? מלשון פנימיות. דרך הפנים של האדם, מאיר הפנימיות שלו. כמו שזה מובא הרבה בספרים הקדושים. אז לכן, אחור באחור זה, שלא מכירים אחד את השני מספיק טוב. אז זה משל, זה לשון משל, שאנחנו לא מספיק אם מכירים את הקדוש ברוך הוא. מה חסר לנו? יאר השם פניו אליך ויחונקה. אז הערת הפנים זה להכיר את הטובות ואת החסדים של הקדוש ברוך הוא. וזה עבודתנו. בפרשת השבוע שקראנו, בשבת האחרונה, פרשת בעלותך, יש שם שלושה פסוקים מאוד מאוד תמוהים. זה כמו שגם חז"ל מדברים על זה, זה לא, לכאורה זה לא המקום של הפסוקים. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה קום השם ויפוצו אויביך מפניך. אבל אם אנחנו נשים לב, גם מן הסתם מי שקרא פרשת השבוע ראה את זה בחומש, יש בתחילת השלושה פסוקים יש נון הפוכה, ובסוף השלושה פסוקים גם כן יש נון הפוכה. זה כך קיבלנו את התורה מסיני, שלפני השלושה פסוקים האלה צריך לכתוב שזה נקרא הנונים ההפוכים. וכך עד שיבוא משיח צדקנו הנונים הפוכים, ככה צריך לכתוב ספר תורה. ספר תורה כשר זה לכתוב שתי נונים הפוכים בפסוקים האלה, ויהי בנשוא אהרון. שואלים מדוע התורה, מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו ככה לכתוב את התורה עם שתי הנונים ההפוכים. השני הנונים, כל אות כידוע, כל אות בלשון הקודש, זה הלשון שלנו, זה מרמז על בחינות רוחניות מאוד גבוהות. האות נון זה למעשה מרמז על הקשר של האדם עם הקדוש ברוך הוא, או עם בן אדם אחר. ככה זה אומר, מהות הקשר נרמזת באות נון. הנונים ההפוכים, מה זה מרמז? לאן הם פונים? הנונים, הם לא פונים לכיוון של התורה, קדימה, אלא הם פונים אחורנית. לכן כותבים אותם הפוכים, אחורנית. כותב אחד מתלמידי הגאון מווילנה, קראו לו רבי יצחק אייזיק חבר, כתב ספר קונטרסט שלם, מאמר שלם של כמה עשרות עמודים על הנונים ההפוכים. הוא מסביר מה הסוד של הנונים ההפוכים. זה למעשה כל מה שאנחנו לומדים בתורה הזאת, שעכשיו המציאות היא אחור באחור. לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא, במציאות העולם הזה אנחנו לא מכירים את זה. שיבוא משיח צדקנו, בעזרת השם, מקווים הלילה, הוא יהפוך את הנונים. אז הנונים יהיו פנים בפנים. אז זאת אומרת יהיו פנים בפנים, זה מרמז על הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כמו שיהיה בזמן הגאולה,
אז נכיר את הקדוש ברוך הוא, ואז בעצם מה נעשה? איך שיבוא משיח, ונתחיל לקבל ניצוץ משיח, מה אנחנו, יאיר בעולם ניצוץ משיח, מה אנחנו נעשה? דבר ראשון, מה נעשה? אז ימלא שחוק פינו לשוננו רינה, ומיד אחרי הפסוק הזה מה נגיד? נשמת כל חי. ואילו פינו מלא שירה קיים ולשוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות ולשבח ולהלל. זה הכל יהיה, שירות ותשבחות מתוך הגודל השמחה שתתגלה בעולם, ברגע שנראה, ברגע שנגלה שהנונים יתהפכו, הנונים ההפוכים, זה יגלה בעצם את כל המציאות שהייתה מבריאת העולם עד עכשיו. כל אחד יראה איך כל מה שקרה, הכל זה, איזה טובה צמחה מזה. אבל אנחנו לא יכולים לשער בדעתנו את גודל הטובה. אנחנו יכולים להאמין שזה טובה, אנחנו יכולים להאמין בזה. אבל כמה גדולה הטובה הזאת, אנחנו לא יכולים לשער בדעתנו. היום הייתי, מי שירה לי, הרב מזוז מכיסא רחמים, יש לו אלון שבועי שנקרא בית נאמן. אז הוא כותב שם, זה שיחות שהוא מוסר. אז הוא אומר שבשעה שהאמריקאים הביאו את השגרירות לירושלים, אז ביבי נתניהו כנראה התלהב, היה לו איזה שמחה. הוא לא היה עם כיפה, הוא ברך, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אז יצאו, באו אליו בטענות, איך תמיד אתה, א', מי אמר לך שצריך לברך, ב', מי, איך אתה מברך בלי כיפה. אז טענו כנגדו. אז הרב הזאת אומרת, אני אמר נקודה מאוד יפה. הוא אומר, במקום שבו הוא נמצא, עצם העובדה שהוא גילה ניצוץ של אמונה, הוא אומר, אין לנו לשער, ככה הוא כותב, אין לנו לשער. גודל האור הגדול שהתגלה לעתיד לבוא מניצוץ אמונה של יהודי. הוא אומר, תנו לו לברך, אז הוא לא יודע שצריך לברך עם כיפה. בסדר, שיברך גם בלי כיפה. כל ניצוץ של אמונה זה אור גדול. כל שכן, שאדם זוכה ללכת, בדרכים של של הצדיק ובלחזור בתשובה, זה לאין שיעור, זה גדול לאין, שיעור. אז זה נקרא הנונים ההפוכים. עכשיו צריך להחזיר את הנונים של הבאי בן סוהרון. למה דווקא שמה? הנונים הם הפוכים? והבאי בן סוהרון, ואומר משה, קום מהשם, ויפוצו אויביך מפניך. מה זה הנסיעה הזאת של אהרון? זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. הנסיעה הזאת של אהרון זה הנסיעות של כל יהודי, כל החיים שלו בעולם הזה. כל תנועה שאנחנו עושים זה הבאי בן סוהרון. כי אהרון נסע לברר, זה נקרא בירור הניצוצות הקדושה. כל מה שאנחנו עושים בעולם הזה זה לגלות את הניצוצות הקדושה. בכל המהות של החיים, של הפעולה שלנו, זה לגלות את הניצוצות הקדושה. לכן והי בן סוהרון, זה הולך על כל מה שעובר על כל אחד מאיתנו, כל החיים. ועכשיו, כל הנסיעות שלנו הם עדיין מבחינה, התנונים הפוכים, אחור באחור. והעבודה שלנו, כמו שאמרנו, העבודה שלנו זה להפוך את הנונים. ברגע שהתהפכו הנונים, מה יתבטל? מה יתבטל מן העולם? שימו לב, אם אנחנו לוקחים שתי נונים, ואנחנו הופכים אותם פנים בפנים, ונצמיד אותם, איזה אות אנחנו נקבל? מה אנחנו מקבלים, אה? אם ניקח שתי נונים הפוכים, נהפוך אותם פנים אל פנים, ונצמיד אותם. איזה מם? אז אתה אומר מם סופית, ומישהו אמר פה משהו אחר. סמך. אז, מה? לא, אתה מחבר אותם. הם צודקים, או מם סופית, או סמך. אז אומר יצחק אייזיק חבר, שני הדברים נכונים. ברגע שהם התחברו פנים בפנים, התבטל מן העולם הסמך מם. זה כל הסמך מם, זה כל הביטול של הסמך מם בעולם, זה להפוך את הנונים. מדוע? כי כל הכוח של היצר הרע זה, הוא יכול להטריד אותנו, לבלבל אותנו, כי הנונים הפוכים. אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא עין בעין, אז אנחנו מתבלבלים. ברגע שהנונים יתהפכו להיות פנים בפנים, אז באמת אנחנו נקבל סמך מם, אבל זה יהיה סמך מם שבקדושה, אז זה יבטל את הסמך מם, את כל הכוח של הסמך מם. אז זה מצוין, זה מי שזוכר, זה מובא בגמרא, שהלוחות הברית, לוחות הברית היו כתובים משני הצדדים. אז בסדר, אז שיש אות, וזה היה חקוק, זה היה חקוק מצד אחד, אל הצד השני. אז לכאורה, כשיש אות א' והיא חקוקה מצד אחד לצד אחד, אין בעיה, היא מחוברת ללוחות. אבל יש לנו שתי אותיות שאיך הם עמדו? איך הם עמדו בלוחות? איזה שתי אותיות יש לנו בעיה איתם? סמך ומם. סמך ומם זה צריך לעמוד בדרך נס. אומר הרב יצחק אייזיק חבר, שכל הסמך ומם זה הנונים ההפוכים, עכשיו זה נס. מה הנס?
שאנחנו מחזיקים מעמד, שהנונים הפוכים. זה נס, זה הנס שלנו. אז זה הסמך והמם שהם הפוכים בלוחות. אז כל זה, הכל זה נובע מבחינת אחור באחור. העבודה שלנו, בכלליות ההנהגה, כל ההנהגה הכללית היא אחור באחור. אבל צריך לדעת, כלל גדול בזה, אדם באופן פרטי יכול לזכות להיות בבחינת פנים בפנים. ואז מה בעצם, איך הוא זוכה? כשאדם, כמו שאנחנו נראה את זה בהמשך התורה, כשאדם מבטל את כל רצונות העולם הזה, אז הוא זוכה לרצון אחד. מה זה הרצון האחד הזה? שהוא רוצה רק את הקדוש ברוך הוא. פנים בפנים זה לרצות רק את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, בגלל שזה אחור באחור, היצרה בא ומבלבל אותנו. כי למשל, יש יום אחד בארבע אחר הצהריים, אנחנו בצמצום, כי אחור באחור, אז אנחנו בצמצום. אדם בצמצום, היצרה בא ואומר לו, למה שתהיה בצמצום? תראה, יש פה איזה קונדטוריה חדשה, יש שם עוגת קצפת, עכשיו היא הגיעה מאוסטריה. עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע, מי בריאת העולם? בוא תאכל, בוא תיטב את העוגה. עכשיו, אם אדם רואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, אין לו שום עניין לאכול עוגות קצפת. אבל כשאדם אחור באחור, אז הוא רוצה לחפש קצת חיות, אז הוא לא לחפש עוגות קצפת. אז זה, למעשה כל התורה, זה המהלך הזה. בכלליות זה המהלך הזה, לגלות את הטוב, את טובו ואת את החסדיו של הקדוש ברוך הוא. הרבנו אומר, מה מונע מאיתנו? אבל לפני זה, הצדיקים הגדולים, ככל שהצדיק יותר גדול, הוא זכה להיות בבחינת פנים בפנים. זה גם כתוב בפרשת השבוע. והקדוש ברוך הוא אומר למרים ואהרון, לא כן נביאכם משה, אשר אדבר בו פנים בפנים. פנים בפנים אדבר בו. רואים מכאן שהצדיק, זאת אומרת, אדם יכול באופן פרטי לזכור להיות בבחינת פנים בפנים. עלינו זה מאוד קשה, כמו שנראה את זה בתורה, אבל על ידי, זה למעשה כל המהלך של התורה, על ידי ההתקשרות של הצדיק, עם הצדיקים, אנחנו גם יכולים. צדיק שהוא פנים בפנים, הוא יכול להדריך אותנו ולהוליך אותנו בדרך שגם אנחנו נזכה להיות פנים בפנים. אז ראינו את זה, כמו שאמרנו בפרשה, ויש גם, בזוהר הקדוש, יש מאמר שנקרא, מאמר ידוע שנקרא הידרזותה. הידרזותה, זה דברי התורה שרבי שמעון בר יוחאי אמר ביום פטירתו. ידוע, אז היה שמחה בעליונים, בתחתונים, הרי צדיק נפטר, אז שמשה רבנו, צדיקים אחרים, עושים, לא עושים כזה שמחה, כזה אילולה. אצל רבי שמעון בר יוחאי, בגלל שהתגלה כזה חיבור של עליונים ותחתונים, אנחנו רואים איזה שמחה גדולה יש ביום הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי. אשר רבי שמעון בר יוחאי התחיל לגלות את הסודות של ההידרזותה, זה הסודות של היום האחרון. אז רבי שמעון בר יוחאי אמר, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה זה הקשר הזה? הפכתי את הנונים. אצלי זה כבר בחינת פנים בפנים בשלמות. זה מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי. מה מונע מאיתנו, עכשיו ניכנס קצת יותר לעומקם של הדברים, מה מונע מאיתנו שבעצם נזכה להיות פנים בפנים? מה המניעה? הרי ברוך השם אנחנו מאמינים. אדם מאמין, הקדוש ברוך הוא חי וקיים, נתן לנו את התורה, משגיח עלינו. אז למה עדיין אנחנו אחור באחור? למה יש מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? אז רבנו אומר פה, רבנו אומר, וזה כל זה זה מבחינת, בגלל אבונותיו של האדם. רבנו אומר, ואבונותיו של האדם חקוקים על עצמותיו. מה הכוונה על עצמותיו? בפשטות, בצורה הפשוטה, הפירוש הוא, שזה מגיע עד לשורש של הנפש של האדם. האבונות מגיעים עד השורש של הנפש של האדם, זה נקרא עצמותיו, זה העצמות שלו, זה הפנימיות של הנפש, עד לשם מגיע הרושם של האבונות. והאבונות, אומר רבנו, והאבונות שלנו, הם הגורמים למעשה למסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל צריך קצת לדעת, להתבונן עוד יותר קצת בעומק הדבר, מה באבונות בעצם גורם? עצם העובדה שהתורה אומרת לנו שזה דבר אסור, אז אנחנו מקבלים. אבל אנחנו, מותר לנו גם להתבונן בעומק הדבר. מדוע העבירה מולידה מסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? פה רבנו אומר, מסביר נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, כדי לזכות להיות פנים בפנים, שזה הרצון, השאיפה, שבאמת כל נשמה יהודית, זה מה שאדם, כי האדם יהודי יודע שזה הטוב האמיתי, להיות פנים בפנים, אין טוב כזה. אז אנחנו מחפשים את הדבר הזה, אבל רבנו אומר, מה מונע מאיתנו להיות פנים בפנים? אומר האבונות. אומר, אבל האבונות בעצם יצרו מסכים. ומה הם המסכים? מידות לא טובות ותאוות מיותרות של העולם הזה.
זה גודל הבעיה בעצם. בנפש, שמה שכתוב בעוונותיהם, חקוקים על ותהי עוונותם חקוקה על עצמותם, זה פסוק בספר יחזקאל, עיקר הכוונה שהעוונות גורמים לבן אדם מידות לא טובות ותאוות מיותרות של העולם הזה. המסכים זה המידות הלא טובות. כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, כדי להיות פנים בפנים, צריך לדעת, צריך לתקן את התאוות המיותרות. יש תאוות שהן לא מיותרות, נהפוך הוא, הזכרנו את זה. יש אפילו שהתורה מצווה עלינו על תאוות, יש מצבים שהתורה מצווה עלינו על תאוות, יש תאוות שבקדושה. לדוגמה, מה, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, מה? אכילת שבת, נכון? זה כתוב למעט באכילה בערב שבת, כדי שיכנס תאב לשבת. אנחנו רואים, יש פה מצווה מהתורה שיהיה לנו תאוות אכילה, שיהיה לנו רצון, תאבון לאכול. כן, תאבון לאכול, זה תאווה בעצם. אנחנו רואים שזה מצווה. לכן, מה שהאבונות עושים, זה לא עצם התאווה, זה תאוות מיותרות. זה שבן אדם עכשיו כבר לא רוצה, הוא אכל כבר 4 שניצלים. עכשיו עוד 6 שניצלים, זה כבר מיותר, אבל אתה צריך עוד 6 שניצלים. אבל כך דרכו של היצרה. זה הדרך של היצרה, זה תמיד לעשות את הדברים לא במידה הנכונה שלהם. להגביר את זה שזה לא יהיה במידה הנכונה שלהם. זה דבר אחד. הדבר השני זה מידות לא טובות. כי כל העבירות הם למעשה גורמים לבן אדם להיות מאוד מאוד עם מידות לא טובות. מדוע? מדוע בעצם, מדוע העבירות גורמים לזה? כי העבירות למעשה, המהות העמוקה והפנימית של העבירות זה שאדם עושה דבר שלמעשה מולידים בתוכו שני דברים. אחד, גאווה וישות, זה מה שהעוונות עושים. דבר שני, שהוא אפילו מבחינה מסוימת אפילו יותר קשה, האדם הופך להיות מאוד אנוכי. האדם חושב רק על עצמו. צריך לדעת, עיקר המסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה זה שאנחנו מאוד אנוכים, אנחנו חושבים על עצמנו. העבודה שלנו בעולם הזה זה להפוך את האנוכיות. מה זה אנוכיות? שאדם רוצה לקבל, או אדם רוצה, תשרתו אותי, תספקו לי. רק אנחנו לא מדברים ככה, זה לא בגלל שאנחנו לא רוצים את זה. כי אנחנו מספיק חכמים להבין שאם אנחנו נבוא לאיזה מקום ונגיד, תשמעו, תהיו משרתים שלי, יתנו לנו מכות ויעיפו אותנו. אז אנחנו מלבישים את זה במלבושים של כל, יש סברות, יש רעיונות, יש דעות מאוד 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 יפות בנקודה הזאת. בעיקר אפשר לראות את זה בבית, בין בעל ואישה, הורים וילדים, אז רואים את הנקודה הזאת מאוד. ואיפה שאדם כבר נפלו המסכים, הוא לא מתבייש, אז ישר הוא הופך להיות המקבל. בעל הסולם, ידוע ששיטת בעל הסולם, וזה באמת יסוד מאוד גדול, זה להפוך את הרצון לקבל לרצון לתת. כל הנקודה שלנו זה להיות בבחינת נותנים. לכן שורש הראשון של עם ישראל זה אברהם אבינו, איש החסד. מה זה מהות החסד? לתת לאחרים ולא לקבל לעצמנו. הבעל הסולם אומר פה דיוק מאוד יפה בדבר הזה. אומר, בעל הסולם אומר כך, אומר, כשאנחנו רוצים להגדיר שני חפצים קרובים בגשמיות, יש לנו הגדרה מאוד ברורה. אנחנו מודדים את המרחק ביניהם. הנה, שני הכוסות האלה, רוצים לדעת קרובים או רחוקים, פשוט נמדוד פה. נגדיר קרוב, נגדיר רחוק, אפשר, לוקחים סנטימטר, מודדים את זה. שואל בעל הסולם, מה זה נקרא קרבה ברוחניות? איך אדם ידע, או איך נגדיר, איך נתבונן על זה, קרבה בין שתי אנשים, לא בגופים שלהם, בנשמות שלהם. יתר על כן, הוא ממשיך הבעל סולם ואומר, איך נגדיר קרבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? מה ההגדרה של הקרבה? היום יש בזה בלבול מאוד גדול. למה? אדם יש לו אור רוחני, לפעמים מקבלים במתנה, ברוך השם. דבר טוב, אדם יקבל אור, הוא חושב שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא. אומר בעל הסולם, זה לא קרבה. קיבלת אור במתנה, יכול להיות שאתה רחוק וקיבלת אור, הקדוש ברוך הוא יכול להעיר מרחוק, אין לו בעיה. זה לא מה שאתה קרוב לקדוש ברוך הוא. אומר בעל הסולם, נקודה מאוד יפה. אומר, קרבה ברוחניות זה ככל שהתכונות והמידות יותר קרובות זה לזה, ככה אתה קרוב, ככה שני אנשים קרובים זה לזה. שלשני אנשים יש מידות, תכונות, אופי, שקרובים זה לזה, אז בזה הם קרובים בנשמות שלהם. אומר, על זה, על היסוד הזה, אומר בעל הסולם, אז מה זה קרבה לשם? תהיה קרוב אליו במידותיו. מה המידה של הקדוש ברוך הוא? היסודית של הקדוש ברוך הוא. מה המידה היסודית של הקדוש ברוך הוא? נתינה. מה הוא צריך? הוא היה צריך לברוא את העולם בשבילו? הוא לא צריך את העולם. הוא לא צריך אותנו בשבילו. כל בריאת העולם, כל מה שהוא ברא כל אחד ואחד מאיתנו, זה כדי לתת לנו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא זה בעצם הנתינה השלמה. אומר בעל הסולם, ככל שאתה תהיה בבחינת נותן, זה קרבה אמיתית לקדוש ברוך הוא. ולפעמים, אנחנו,
בעולם הזה אנחנו מתבלבלים, כי אנחנו מקבלים קצת אור רוחני. לא שזה, אור רוחני זה טוב לקבל, אנחנו לא נגד זה. אדרבה, מה שנזכה כולנו לקבל כל הזמן אור רוחני. אבל קרבה אמיתית לקדוש ברוך הוא, זה כמה שאנחנו זוכים להיות בבחינת נותנים ולא בבחינת מקבלים. זה, לכן האבונות חקוקה על עצמותם, מה שרבנו אומר, זה הבעיה הגדולה, מה שזה פגע במידות שלנו, ובעיקר בשתי דברים. העבירה עושה ישות אצל האדם. זה יצא לדעת, התאוות, כוחי ועוצם ידיו עשו לי את החיל הזה. זה הנקודה הראשונה, והנקודה השנייה זה שאדם הופך להיות מאוד מאוד אנוכי. הוא רק חושב על עצמו. זה עיקר הבעיה היום בדור שלנו, בין אדם לחברו, זה גודל האנוכיות. כל אחד רק חושב איך אני אקבל את, בעצם את, מה, את הסיפוקים שלי. צריך לדעת, האושר והשמחה האמיתית של האדם זה, כשאדם זוכה להפוך את זה, להפוך את הרצון שלו לקבל לרצון לתת. שם האדם נהיה אדם שמח. אם רוצים לדעת מה סוד השמחה, ככל שאדם יותר בבחינת נותן, הוא יותר שמח. היום אנחנו רואים, יש הרבה אנשים עצובים, לכן לוקחים כדורים, קלונקס, איפלקס, ואם אדם רוצה להיות טבעי, כמו מזדהה עם הטבע, אז הוא מעשן עשבים, העיקר זה רק, אדם לא יכול לסבול את עצמו. זה לא שמישהו מחפש פה משהו אחר, זה פשוט אדם לא יכול לסבול את עצמו. אז הוא רץ לאיזה משכך כאבים נפשיים. זה, כל התרופות היום, זה משככים כאבים נפשיים. אז מאיפה, מה השורש הפנימי העמוק של כל זה? צריך לדעת, הרצון של האדם לקבל. ככל שאדם יותר רוצה לקבל, מתעצם בתוכו. הרצון לקבל, אדם הופך להיות עצוב, אדם הופך להיות עם חרדות, אדם נכנס לדמיונות, זה כל מיני שיגונות שעוברים. הכל זה מתחיל מהנקודה הזאת. זה, אשרי מי שזוכה לעבוד על זה בדברים קטנים, לא צריך לעשות את זה בדברים גדולים. כי זה בדרך כלל קשה לעשות על זה בדברים גדולים. אבל כל מה שאדם יחפש, איפה אני יכול להיות נותן ולא מקבל. הייתי, לפני כמה חודשים, ראיתי חידוש מאוד גדול בדבר הזה. עד כמה כל נתינה פועלת בנפש האדם. אומר רבנו אריה הקדוש, כתוב בפרקי אבות, אהיה מתלמידיו של אהרון הכהן, ואהיה מקדים שלום לכל אדם. אומר, שואל רבנו אריה הקדוש, שימו לב מה אומרים פה, לא אומרים תגיד שלום, אלא מה הלשון של פרקי אבות? מקדים שלום. אומר רבנו אריה, למה? למה ההדגשה לא על עצם העובדה להגיד שלום אחד אל השני, אלא להקדים שלום. אומר כך, ברגע שאדם מקדים שלום לשני, הוא בעצם כל הפעולה עכשיו, ברגע שאנחנו אומרים אחד לשני שלום, נתנו משהו. בעצם המילה שלום נתנו משהו. איזה חיזוק, איזה עידוד, איזה הערה רוחנית מסוימת. אומר, מי שאומר ראשון שלום, הוא בבחינת הנותן. מי שמחזיר שלום, הוא בבחינת המקבל, שעכשיו הוא מחזיר את השלום. אומר רבנו ארי הקדוש, והמקדים שלום זוכה לעולם רוחני הרבה יותר גבוה מזה שנותן מחזיר את השלום. אבל בכזה פרט קטן, בכזה פרט קטן לכאורה, ביום יום שלנו, רק להקדים שלום, מה אנחנו זוכים שהאדם שמקדים את השלום במדרגה רוחנית הרבה יותר גבוהה מזה שיחזיר את השלום. כל שכן שאדם משתדל בכל מיני דברים קטנים, לתת. זה, הרבה פעמים יושבים משפחה או חברים, רוצים לשתות קפה. אז איך זה הולך? במשפחה זה ודאי ככה. זה בדוק מנוסה, לפחות 700 משפחות שבדקתי את הנושא הזה. עכשיו הגיע הזמן לשתות קפה או שתייה חמה. הבעל באותו רגע, מה הוא חושב? מה הוא יודע? הוא תלמיד חכם. אז הוא זוכר טוב את התורה. הוא זוכר שכתוב בפרשת בראשית, אעשה לו עזר כנגדו. בשמה הוא ברא את האישה? לא עזר כנגדו? מה זה נקרא עזר? הלכה למעשה, מה זה נקרא עזר? היא תלך להכין קפה. זה הכוונה עזר כנגדו. זה כתוב בתורה, זה פירוש, זה המשמעות הראשונה של התורה. אז בכל מיני דברים קטנים של החיים שלנו, אנחנו תמיד מוצאים סיבות, בדרך כלל אנחנו גם חכמים, כי יהודים זה עם חכם, עם הספר, אנחנו חכמים. לכן תמיד אנחנו מוצאים 13 סיבות למה השני צריך לתת ולא אנחנו צריכים לתת. זה תמיד כך. וכל העבודה זה בדיוק להפוך את זה. אז זה צריך לדעת. ככל שאדם זוכה לקנות את מידת הנתינה בנפש, מה אדם זוכה? שמחה. האדם יהיה שמח, זה סוד השמחה. סוד השמחה זה להיות בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל. אז זה מה שרבנו אומר. זה הרושם של האבונות חקוקה לעצמותם, זה בא מהבחינה הזאת, מהבחינה הזאת
שזה בעצם מקלקל ומשחית את המידות שלנו, ובשתי נקודות עיקריות. עד כאן זה בכללות, בכלליות דיברנו. עכשיו רבנו נכנס לזה קצת יותר בפרטות, ורבנו אומר, וכל המידות הרעות בתולדותיהם נמשכים מארבעה יסודות, מארבע מרות וכו'. וכל דבר בבריאה מחולק לארבע, כנגד ארבע אותיות שם הוויה, כך גם בנפש שלנו יש ארבעה יסודות כלליים, יסוד הדומם, הצומח, החי והמדבר, או אפשר גם לראות את זה בדרך אחרת, עפר, רוח, מים ואש. הבן אומר, גם בדרך של ארבע אמרות, כתוב בספר הזוהר, יש ארבע אמרות וכן הלאה. תמיד זה מחולק לארבע. הבן אומר, גם המידות ותיקון המידות, גם כן מחולק על היסוד הזה על ארבע. אומר הבן הוא כך, על יסוד האפר, זה היסוד הראשון מלמטה למעלה. ביסוד האפר, אומר מה נמשך מיסוד האפר, במידות, בנפש האדם, במקום של הקלקול, העצבות ותולדות העצבות. מה זה תולדות העצבות? היצר מתחיל מכבדות הלב, עצבות, ייאוש, דיכאון, התאבדות. זה הסדר, זה חמש מדרגות, זה חמש מדרגות כלליות שיש בזה. כל זה נמשך מיסוד האפר שבנפש. זה הנקודה הראשונה. הדבר השני, יסוד הצומח שבנפש, משם נמשך כל התאוות הגשמיות של העולם הזה. זה מה שאדם אוכל, הרבה שניצלים ועוגות קצפת, הכל נמשך מיסוד הצומח שבנפש. זה הבחינה השנייה. הבחינה השלישית זה מיסוד החי שבנפש. זה הכוונה, אנחנו נסביר את זה בכללות. זה ארבעה כוחות כלליים שיש בנפש האדם, בכל אחד מהכוחות האלה. אנחנו קוראים לזה אפר, צומח, חי ומדבר, אבל אפשר להגדיר את זה בכל מיני בחינות, בכל מיני דרכים, העיקר לזכור שזה ארבעה כוחות בנפש, אז לכן מהיסוד הראשון אמרנו, הפגם, הקלקול, זה העצבות, הבחינה של הצומח, הבחינה השנייה זה תאוות העולם הזה, תאוות הגשמיות, שכמובן הניסיון הכי גדול זה בתאווה הידועה, מבחינת כוח החי שבנפש, אומר רבנו זה הדברים הבטלים, ותולדותיהם. מה זה נקרא דברים פנילים ותולדותיהם? אחד הכוחות הגדולים שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם זה הדיבור. והדיבור, באמת הדיבור זה היכל השם, אפשר לעשות, את כל העולם אפשר לתקן בדיבור. זה, כל העולם נברא בדיבור, לכן גם כל תיקון העולם זה בדיבור. בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, והם אלוהים, יהי אור ויהי אור. אז כמו שיש כוח, וכמובן שאצל הקדוש ברוך הוא זה כוח אלוקי, כוח שיכול לברוא. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו בדיבור שלנו מהכוח שלו. נתן לנו מהכוח שלו. לכן אדם שזוכה לתקן את הדיבור, הוא יכול לחולל ניסים. זה מה שאנחנו רואים אצל צדיקים. צדיק במילה, בדיבור שלו באלמה, יכול להפוך עולמות. יש, בחיי מוהר"ן, יש דיבור של רבנו, ששמעתי מכמה מזקני אנש ברסלב, שאמרו שזה אולי הדיבור הקשה ביותר שרבנו אמר. רבנו אומר שמה, אומר, שדוד המלך קונן על אבשלום, אז כשהוא שומע שאבשלום נהרג הוא מאוד מאוד אהב אותו, וזה גם רואים דבר פלא, דוד המלך זה מלכה משיחה, זה שורש נשמות ישראל, זה בין הצדיקים שנקראים שורש נשמות ישראל, רואים יש לו אהבה גדולה מאוד לאבשלום, אבל שימו לב לדבר מעניין, בעולם הזה הם לא מסתדרים, אף פעם הם לא מסתדרים אחד עם השני, זה פלא הדבר הזה, שזה אבא ובן, ועם כל זה עושה לו את הצרות הכי גדולות, אבשלום לדוד. אז מישהו אמר לי, אז מה הועיל כל האהבה של דוד? אמרתי לו, הזכרתי לו את הגמרא, רבנו מביא את זה בחיי מוהר"ן, את הגמרא, שבשעה שאומרו לדוד שאבשלום נהרג, מה עשה דוד המלך? קונן, אבשלום בני, בני אבשלום, הזכיר את זה 8 פעמים. אומר את הגמרא, שבשמונה פעמים האלה הוציא אותו משבע מדורי גיהנום והכניס אותו לגן עדן. שימו לב, יש פה לימוד מאוד גדול, אהבה לא הולכת לאיבוד. יש מצב, יש מציאות, שבעולם הזה אהבה לא יכולה להתגלות, לא יכולה לבוא לידי ביטוי. לפעמים אנשים מרגישים מתוסכלים, לפעמים זה בתוך המשפחה או חברים, מרגישים שיש אהבה, אבל לא מצליחים בעצם להשלים את זה באיזשהו אופן נכון בעולם הזה. ויש לפעמים מצב, לא יעזור כלום, אי אפשר, בעולם הזה אי אפשר להשלים את זה. אבל זה חידוש מאוד גדול מה שהגמרא הזאת אומרת לנו. אבל תדע לך, אין כזה דבר שאהבה, אהבה של אדם יהודי, בפרט ליהודי אחר, בפרט לבן שלו, זה ודאי דבר מאוד מאוד גבוה, זה אהבה שבקדושה,
זה לא אהבה, לא אהבה מקולקלת, זה אהבה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו רואים ברגע שעוזבים את העולם הזה, מיד האהבה הזאת היא באה לידי ביטוי. ברגע אחד. ועד כמה? איזה טובה גדולה, האהבה של דוד לאבשלום עשתה לו. הוציא אותו משבע מדורי גיהנום והכניס אותו לגן עדן. ככה זה מובא בגמרא, רבנו הביא את זה. אומר רבנו, בדיבור מאוד מאוד חזק, ורבנו אומר כך, ואני בדיבורי באלמה יכול להוציא אדם משבע מדורי גיהנום ולהכניס אותו לגן עדן. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, ככה נקודת אמת, מישהו מאמין לזה? מישהו מאמין שרבנו יכול בדיבורו באלמה להוציא בן אדם משבע מדורי גיהנום ולהכניס אותו לגן עדן? רוצה לספר לכם סיפור. זה צריך המון המון להתחזק בדיבור הזה. השבוע היה לי פגישה עם המנכ״ל הבכיר מאוד של נתיבי טורס. זה ידיד טוב שלי, אני אומר את זה קצת בבדיחותה. המנהל של נתיבי טורס, אדם שיגאל, אנחנו חברים הרבה הרבה שנים. ישבנו על איזה נושא, דיברנו, ולקראת סוף השיחה אמר לי, אני רוצה לספר לך סיפור. אומר שהגיע, אחר כך גם עוד מישהו סיפר לי שהוא מכיר את הסיפור הזה מקרוב. הוא דיבר עם הבעל המעשה. היה איזה יהודי בארץ, ישראלי, יהודי ישראלי, ברוך השם, סוחר, איש עסקים מאוד מצליח, יש לו עסקים בכל אירופה, בארץ, באירופה, אם זה סחורה טובה או לא, זה לא ברור, אבל זה, הכוונה זה סמים, סוחר סמים. נסע לאוקראינה לסגור איזו עסקה מאוד מאוד מוצלחת עם איזה סוחר גדול באוקראינה. הוא מגיע לשם, הוא מספר, בדרך הוא הרגיש שעוקבים אחריו. הם מנוסים, הם יודעים. איכשהו נחת בקייב, הוא מתקשר אל האוקראיני, הוא אומר לו, תשמע, בוא לא ניפגש, לא נעשה שום דבר, אני מרגיש שעוקבים אחריי. הוא אומר לו, לא, אל תדאג, אין בעיה. הוא אומר לו, תשמע, עכשיו זה 3-4 ימים לפני החג של היהודים, ראש השנה. הוא בכלל אפילו לא יודע מה זה ראש השנה, הבחור. יש, הוא מסביר לו, אומר, המון מגיעים איזה 40-50 אלף איש מארץ ישראל לאומן. אנחנו ניכנס לציון של, הוא הסביר לו שם על הציון, אנחנו ניכנס לציון של רבי נחמן, שם אי אפשר לתפוס אותנו, אף אחד לא יראה אותנו, נעשה את העסקה, נעביר את כל מה שצריך להעביר, אף אחד לא יראה אותנו. אמר לו, טוב, טוב, אתה מכיר פה, אתה בעל הבית פה באוקראינה, אני מקבל. קבעו, הגיעו לאומן. הגיעו לאומן, זה היה יומיים לפני ראש השנה, אנחנו יודעים, ברוך השם מה הולך שם. על הציון, בינתיים, הישראלי הזה, הבחור הישראלי הזה הגיע לשם, זה, אמרו לו, שמה, הגעת לרבנו, זהו, הוא בכלל לא הבין מה זה. זה, אז הסבירו לו קצת. טוב, נכנס לציון, עשה את העסקה, נתן לו כסף, לקח את הסמים. עכשיו, הוא לא, אין לו עניין להגיד תיקון הכללי וזה, הוא לא בכלל לא מונח בזה. רק מה, הוא יצא מהציון, אז הוא ככה, הוא עמד על הדלת של היציאה, הוא הרים את היד, אמר, שלום רבנו, והלך. זה הכל, שלום רבנו והלך. חזר לארץ, ברוך השם, העסקה הצליחה. אני לא יודע אם אני צריך להגיד ברוך השם, אבל הצליחה העסקה. הצליחה העסקה. כמה שבועות אחרי זה, בתחנת דלק, הוא נסע לדרום, תחנת דלק בדרך לדרום, עובר מישהו עם אופנוע, יורה בו בראש, הרג אותו. מוות קליני. עבר מוות קליני הבן אדם. בן אדם הגיע לבית דין של מעלה. הוא מספר, בוא נגדיר את זה ככה. נעים לא היה שם. לא היה לו נעים שם, היה לו שם קצת בלגן בבית דין של מעלה. הוא אומר, דנו אותי, והוא אומר, כשאתה רואה לאן דנים, השם ירחם. השם ירחם שנזכה שכל ישראל ינצלו מהדבר הזה. הוא אומר, זה כבר דנו אותי לדבר הזה, אני צריך ללכת לשם. הוא אומר, פתאום אני רואה איזה צדיק מגיע, והוא אומר, הבן אדם הזה הוא שלי. אומרים לו, מה שלך? אין לו מצווה אחת בעל הבן אדם הזה. אומר, ככה אומר. אומר, רבנו זה היה רבנו, ורבנו אומר ככה, אומר בני שבא, הוא אמר לי, הוא קרא לי רבנו, זאת אומרת שהוא ייחס את עצמו שאני הרב שלו. אם הוא אמר רבנו והוא ייחס הרב שלי, אז הוא שייך אליי, הוציא אותו מהבית דין. רבנו אמר לו, תשמע, הוציא אותך מהבית דין ואני מחזיר אותך לעולם הזה. אני מחזיר אותך לעולם הזה. אבל תזכור, אני נותן לך תנאים. אם אתה לא עומד בתנאים האלה, זה כמה ימים אתה חוזר לפה. ואז אני לא בא לעזור לך. עכשיו, היה לו כדור בראש. הוא היה בבית חולים, כל הסיפור הזה בבית חולים עם כדור בראש. הוא אמר לו, רבנו גם הדריך אותו רפואה, אמר לו, הם מסתפקים אם להוציא לך את הכדור או לא, תגיד לרופאים שלא יוציאו לך את הכדור. אם הם יוציאו לך את הכדור, אתה תמות, לא תחזיק מעמד. אבל שישאר הכדור, יהיה חתיכת בשר תחפה את זה, ואתה יכול לחיות הרבה שנים עם זה. לא יהיה לך שום בעיה עם הדבר הזה. הבן אדם, ככה הסיפור היה, ממש חזר וזה. שימו לב, הוא אמר פעם אחת רבנו.
הפרח עבר את רבנו, מה הוא, כמה הוא הבין? רבנו אמר, אני יכול בדיבורי באלמה להוציא אדם משבע מדורי של גאה. זה, אנחנו לא מאמינים לרבנו. אז עכשיו, אתמול, זה שלשום היה. שלשום הוא סיפר לי זה. היום, לפני שהגעתי לפה, הייתי בחתונה, בא אליי רב, ידידתי, גם טוב שלי, אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור שקרה השבוע. שימו לב גם, אני מסתכל על ההשגחה, שיום אחרי יום אני מגיע לסיפורים. הגיע איזה יהודי, היום הוא נחת מאומן, הוא פגש שם איזה מישהו שבכה, בכה בחיות מאוד מאוד חזקות השבוע, על הציון. התחיל לדבר איתו, ככה לפתוח איתו, מה קרה? אומר לו, תראה, לעזור לי, אתה לא יכול לעזור לי, אבל אני אספר לך מה, למה אני בבחיות כאלה. אומר, תראה, אני ברוך השם כבר שנים קשור עם רבנו, יש לי חבר מאוד טוב, בעבר שלו היה קשור עם רבנו, נפל מהכל. נפל מכל, נפל מתורה, ממצוות, מהכל. אומר, לפני כמה ימים, לפני שבוע, 10 ימים בערך, משהו כזה, אומר, אני חולם חלום, ובחלום אני בבית דין של מעלה, ואני רואה שמביאים את החבר שלי לבית דין של מעלה, ושם לא פשוט, ממש לא פשוט, הדין כנגדו לא פשוט, יש הרבה טענות, פוסקים לו את הדרך, אז הוא אומר, ואני כל זה, אני מצד, אני רואה את כל זה, פוסקים לו ללכת לגיהנום, לבן אדם הזה. מתחילים כבר להוליך אותו. הוא אומר, פתאום אני רואה את רבנו מגיע לבית דין של מעלה, ותופס את הבן אדם הזה, ומתחיל להתווכח איתם, הוא אומר, הבן אדם הזה היה אצלי, כי בעבר הוא היה אצלו, היה אצל רבנו. הוא היה אצלי בעבר, תנו לי אותו, אני אעסוק בתיקון שלו, והוציא אותו. רבנו הוציא אותו. מעניין, השבוע, תוך יומיים, תוך 48 שעות, הגיעו לשני הסיפורים האלה. זה, בדיוק אנחנו לומדים את, את הכוח של הצדיק. אז זה מה שרבנו אומר, בדיבורי באלמה, אני יכול להוציא בן אדם משבע מדורי גיהנום ולהכניס אותו לגן עדן. ככה רבנו אומר בחיי מוהר"ן. מה זה הכוח של ההתקשרות של האדם עם הצדיק? בעולם הזה לא רואים את זה. בעולם הבא אבל רואים, זה עניין אחר לגמרי, זה לא מה שאנחנו רואים בעולם הזה. רבנו אומר, כדי לזכות לכזה כוח, צריך לתקן את הדיבור. שדיבורי באלמה צריך לתיקון הדיבור. מה זה תיקון הדיבור? קודם כל, התיקון הראשון של הדיבור זה לא לדבר דברים אסורים. והכי הכי הכי קשה שצריך להילחם על זה במסירות נפש, זה קודם כל לשון הרע והוצאת שם רע. אנחנו צריכים לדעת כלל. מה, אין לנו עניין לדבר על יהודי. יש, אמנם יש מצבים שחייבים לדבר, רק מתי? שאתה יודע שפלוני הוא יכול להזיק מישהו, והמישהו הזה בא ושואל אותך. וכדי להציל אותו, מותר לך להגיד עליו שהוא לא בסדר. הוא הולך לעשות איתו עסקה, אתה יודע שהוא לא ישר. זה חייבים להגיד. אבל חוץ מהמצבים האלה, שצריך לעזור למישהו אחר, אין לנו שום עניין לדבר משהו רע על בן אדם. מה אכפת לנו? מה בסדר? אבל זה אמת, מה אכפת לך? מה אכפת לך שזה אמת? ולא אמרת, לא אמרת את האמת הזאת. בבית דין של מעלה לא ידונו אותך על זה שלא אמרת את האמת הזאת, שדברים שלילים. ללחם בכל הכוח, בכל הכוח ללחם על הדבר הזה. לא להגיד, לא לדבר שלילי על אף מן אדם. זה ההתחלה. אחר כך, יש בזה כמובן כמה בחינות, אחר כך גם שקרים, ללחם בכל הכוח, לא להוציא שקר מהפה. זה כבר יותר קשה, כי לפעמים יש מצבים שאדם מרגיש שהוא חייב לשקר, לפעמים זה גם אולי באמת חייב לשנות מפני השלום, אבל לדעת את זה, להשתדל לתקן את הדיבור בבחינת שקר, כמה שפחות להוציא שקר מהפה. הדרגה היותר גבוהה זה להשתדל לא לדבר דיבורים, סתם דיבורים. יש כזה דבר, זה עיקר מה שרבנו אומר, דיבורים. מה? כן, אתה יודע, גם אם בן אדם עכשיו צריך כמה דקות של איזה, אתה יודע, אמרנו מילתא דבדיחותא, מילתא דשטותא, הוא רוצה לדבר על פוליטיקה, אולי אפשר, אבל לא להיגרר לשיחות של שטויות והבלים, סתם, לא הדברים אסורים, סתם דמיונות העולם הזה. אדם יושם, פטפט, פטפט, מי העם הכי דברן בעולם? אנחנו העם הכי דברן בעולם. היהודים זה העם הכי דברן בעולם. למה? מדוע אנחנו? כי אנחנו צריכים לדבר הרבה בתורה ותפילה, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו הרבה כוח בדיבור. הבעיה שלוקחים את זה, זה לוקחים את זה, לפני כמה שבועות הייתי בסופר, אז אני רואה בן אדם, עומד שם עם פלאפון, זה מדבר עם אשתו על איזה משהו לקנות שם, לא שמתי לב, זה היה אולי שניצל או ביסלי, איזה 10 דקות רבע שעה הם דנים בביסלי, זה ביסלי כזה, ביסלי כזה, חברה כזאת, חברה כזאת, תסגור אותה, מה זה משנה כבר, ביסלי כזה, ביסלי כזה, מה היא רוצה, בטעם בצל, תביא לה בטעם בצל, מה זה משנה איזה חברה, לא צריך עכשיו לעשות מזה איזה
פילוסופיה שלמה מהדבר הזה. אבל ישראל באופן יחסי, זה הכי הרבה מדברים בפלאפונים. זה לא סתם, החברות הכי גדולות בעולם רוצים להיכנס לשוק הישראלי. הם יודעים שפה זה אין סוף שיחות. זה כל היום, טוב, כל היום רק הולכים ומדברים בזה. למה? יש לנו כוח גדול מאוד בדיבור, אבל אנחנו צריכים לקדש את הדיבור הזה. אז בנו אומר, הבחינה השלישית של הפגם זה לתקן את הדיבור. אז אמרנו, יש דברים ממש אסורים בדיבור. הוצאת שם רע, לשון הרע, שקרים, זה רמאויות, זה ממש אסור. אבל יש גם דברים שהם לא ממש אסורים, אבל אין עניין לשבת שעות לדבר על סתם שטויות ודמיונות. סתם להם זה. מדברים על כל מיני דברים זה, כאלה דמיוניים, שעות על גבי שעות על גבי שעות. ממש להעביר את הזמן. חבל, מפסידים את כוח הדיבור. לנסות לקידוש, לקדש את הדיבור זה, להכניס אמונה. לפעמים חייבים לדבר מענייני העולם הזה. זה חלק מהחיים שלנו. זה כן במציאות של החיים שלנו. תמיד תראה, תחבר את הדיבור באיזשהו אופן עם אמונה. תגיד, אפילו תוך כדי, אתה עושה איזה עסק, תגיד בעזרת השם. תגיד לה, אפילו לא, הוא חילוני, לא משנה, הוא לא מבין. תגיד לו, תדע לך, הכל זה תלוי בשם. היום כולם רוצים לשמוע את השם השם. אין יהודי שלא רוצה לשמוע היום את שם השם. ידיד שלי סיפר לי אתמול, זה סיפור מעניין. אתמול דיברתי עם איזה ידיד שלי. אומר לי, תשמע, 3:30 לפנות בוקר, יצאתי מזה, יש לו מרכז קירוב בתל אביב, יצאתי מהמרכז קירוב בתל אביב, אומר, אני עומד ברחוב עם הבן שלי, אומר, אני יוצא ממועדון ליד, יוצא איזה בחור, אומר, קעקועים, כן, הלאה, גילים, יוצא והוא מתקרב אליי. עכשיו אני אמרתי, אני יודע, כלומר, אני לא יודע באיזה עולם הוא נמצא. בגוף הוא פה, בעולם העשייה, אבל בנשמה, אתה יודע, לאן הוא עלה? זה, היום עולים למקומות גבוהים. הבחור מתקרב אליו, מסתכל אליו ככה בעיניים, הבחור על הידית שלי, ואומר לו, אחי, אתה יכול להגיד לי איזה קצת דיבורים של אמונה, אני ממש צריך התחזקות. מה? לא, הוא רוצה, לא. אחר כך פגשתי את הבחור, הוא רוצה לעלות, הוא לא רוצה לרדת, הוא רוצה לעלות. אבל ברוך השם, הוא רוצה לעלות בדרך נכונה. עוד הוא סיפר לי ש... בסדר, אז... היום כולם רוצים לשמוע אמונה, כולם רוצים לשמוע, להכניס בתור, אפילו אם זה ענייני העולם הזה, אנחנו צריכים לדבר, עסקים או עניינים דברים אחרים, אין בעיה, אבל להכניס בתוך זה את הנקודה של האמונה. אז זה בחינת הנקודה השלישית, זה כנגד החי, בחינת החי שבאדם זה תיקון הדיבור. אז אמרנו, הבחינה הראשונה זה תיקון העצבות, הבחינה השנייה זה תיקון התאוות המיותרות של העולם הזה, הבחינה השלישית זה תיקון הדיבור, הבחינה הרביעית זה כנגד המדבר, זה הבחינה הגבוהה ביותר. אז הבן אומר שכנגד זה גאווה, הגאווה ותולדותיה. מה הכוונה תולדותיה? כבוד, כל מה שאנחנו פועלים, שיעריכו אותנו, וכן הלאה. אז כל זה העניין, זה ארבעה בחינות. אומר הבנו, שכל המידות הרעות, כל התאוות, כל האבונות שחקוקות על העצמות שלנו, הכל בעצם זה כלול בארבעה בחינות האלה. עצבות, תאוות מיותרות, דיבור לא מתוקן, וגאווה וכבוד. למעשה, אם אנחנו זוכים לתקן את הארבעה האלה, אנחנו זוכים לתקן את הכל. למה? כי הכל כלול בתוך זה, בתוך הארבעה בחינות האלה. ככה רבנו אומר. אמרנו שרבנו הלך פה לפי דרך, שזה הרבה הרבה כתוב בספרים, זה כתוב בספר היצירה ובזוהר ובעוד ספרים, שהבריאה מחולקת לארבע מדרגות כלליות. נכון שאפשר לחלק את זה בדרכים אחרות, אבל יש חלוקה כללית, זה כנגד ארבע אותיות שם הוויה. בכל דבר ודבר יש את הארבע בחינות האלה. גם אצלנו בנפש יש את הארבע בחינות האלה. וזה, אז הבן אומר, זה כנגד הדומם, צומח, חי, מדבר, או כנגד אפר, רוח, אפר, מים, רוח, אש. אפשר להסתכל על זה בכמה בחינות. רבנו בעצמו פה מזכיר כמה בחינות שאפשר להסתכל על הדבר הזה. אבל העיקר זה, איך זה מצטייר בתוך הנפש שלנו, בארבעה בחינות האלה. שצריך לתקן את העצבות, את התאוות המיותרות, את הדיבור המיותר, או הלא נכון, הלא מתוקן, ואת הגאווה והכבוד. המדבר הוא כנגד הגאווה, והחי הוא כנגד הדיבור. זה לא לך. לא, זה. אז אומר רבנו, ואיך יתקן את זה? אומר, עיקר התיקון, זה על ידי, רבנו אומר בתורה הזאת, על ידי התקרבות לצדיקים.
על ידי התקרבות לצדיקים זה עיקר התיקון. עצם ההתקרבות שלנו לצדיקים היא עוזרת לתקן את זה. פה צריך לדעת שפה מסתתר איזו נקודה עמוקה בדברי רבנו. אף על פי שגם כפשוטו, אבל יש גם איזו נקודה עמוקה. הרבה פעמים המושג שמלווה אותנו, ברוך השם, הרבה בחיים זה עניין של לחזור בתשובה. המושג הזה חזרה בתשובה. יש בחזרה בתשובה, בעניין התשובה, יש בחינה חיצונית של לחזור בתשובה ויש בחינה פנימית. בחינה חיצונית זה כשאדם משנה את מעשיו. זה לא דבר לא טוב. הבחינה החיצונית זה לא, כשאנחנו אומרים חיצוני, אנחנו לא מתכוונים שזה לא טוב, זה כן טוב, אבל זה עדיין לא, זה עדיין חסר, זה עדיין לא שלם. זה כשאדם משנה את מעשיו, אז למשל, אדם לא הניח תפילין, התחיל להניח תפילין. אדם לא שמר שבת, מתחיל לשמור שבת. זה נקרא לחזור בתשובה בעולם המעשה, מבחינה חיצונית. אף על פי שזה דבר מאוד חשוב, זה דבר גדול מאוד, זה לא העיקר, וזה גם לא השלמות. מהי השלמות של התשובה? שהתשובה החיצונית תביא אותנו לתשובה הפנימית. ומהי התשובה הפנימית? זה מה שרבנו אומר פה, זה תיקון המידות, תיקון המידות. ההתרחקות מהתאוות המיותרות של העולם הזה, זה התשובה הפנימית. לכן מה שרבנו אמר, את הארבע בחינות האלה שרבנו אמר פה, זה הכוונה, פה רבנו מתכוון על העניין של התשובה הפנימית. רבנו אומר פה, וזה אי אפשר לתקן אלא על ידי התקרבות לצדיקים. לחזור בתשובה מבחינה חיצונית, אדם לא צריך את צדיק האמת בשביל זה. זה למרות שגם ככה, באמת, לפי האמת, גם הצדיק האמת יעיר לו את זה. אבל אפשר לשנות את המעשים, לא צריך צדיק האמת. אבל רבנו אומר, אבל תשובה פנימית, אדם חייב את הצדיק האמת. מדוע? כי באמת זה מאוד מאוד קשה. כמו שנראה, רבנו נכנס פה יותר ויותר לעומק הדבר. אנחנו נראה שזה מאוד קשה, מאוד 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 קשה לשנות את המידות. תיקון המידות, תיקון התאוות המיותרות, זה לשנות את המעשים, זה יכול להיות בשלושה חודשים. אדם יכול לשנות את המעשים. תיקון המידות, צריך עוד 70 שנה. אחרי שלושה חודשים, מתחילים עוד 70 שנה, לתקן את המידות. זה, כמו שהרבה צדיקים אמרו, יותר גל לגמור את כל השס מלשבור או לשנות מידה אחת. זה כל כך בעומק הנפש שלנו, המידות, שמאוד מאוד קשה לנו לשנות, מאוד קשה לשנות אותם. מישהו אמר לי, אומר לי, תשמע, אני 25 שנה בעל תשובה, וברוך השם, בעל משפחה, אומר, איפה אני? הרגשתי שאני כבר רחוק קצת מדמיונות העולם הזה. אומר, בתקופה האחרונה, אני לא יודע מה עשו לי, החזירו אותי לגיל 16, מה הכניסו לי לתוך הראש? זה מישהו מקרין לי סרטים לתוך הראש? הוא בא, אמר לי בתלונה, הייתי צריך לחזק אותו, שככה זה הדרך. זה הדרך. לתקן את הכל זה מאוד קשה. לכן, רבנו אומר, צריך את ההתקרבות לצדיקים. כי הצדיק, הוא מדריך אותנו, הוא מכוון אותנו בדבר הזה. ורבנו אומר, עכשיו הוא נכנס קצת לפרט את זה, ורבנו אומר, ויש שלוש בחינות בהתקרבות לצדיקים. הבחינה הראשונה בהתקרבות לצדיקים, כשרואה את הצדיק, ראיית פני הצדיק. כמו שכתוב בישעיהו הנביא, והיו עיניך רואות את מוריך. וכשאדם רואה את פני הצדיק, תראה, נראה איך מקיימים את זה הלכה למעשה, כשאדם רואה את פני הצדיק, אז רבנו אומר, וזה מתקן את שתי הבחינות הראשונות. זה מתקן את העצבות, וזה מתקן את התאוות המיותרות של העולם הזה. ראיית פני הצדיק. פה צריך קצת להתבונן בדבר הזה. קודם כל, איך אנחנו מקיימים את זה הלכה למעשה? ונשאל עוד שאלה, האם לראות את הצדיק, עצם הדבר שאדם רואה את פני הצדיק, זה כבר עושה כזה תיקון, מתקן לו את העצבות, מתקן לו את המידות הרעות, עד כדי כך זה פועל? התשובה היא שכן, עד כדי כך זה פועל. ויש לזה הרבה הרבה ראיות מאוד מאוד חזקות. כתוב בזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר כך, בלשון הזאת אומר, הוא אומר, אדם שרואה, זה מאוד מעניין גם לדייק את לשון הזוהר, כתוב בזוהר כך, שאדם רואה פני צדיק או אנשים כשרים שבדור, לאו דווקא צדיקים גדולים, כשרים שבדור, אומר אדם רואה פני שכינה. מדוע? כי הצדיקים והכשרים שבדור, השכינה מסתתרת בתוכם. אחרי שאדם רואה את הפנים שלהם, אדם רואה את השכינה. אנחנו לא רואים את זה, זה לא דבר גשמי, זה מציאות רוחנית. עד כמה הדבר פועל, עד כמה הדבר פועל, יש לזה הרבה דוגמאות, הרבה ראיות לדבר הזה. אבל אחד הסיפורים החזקים, זה מובא בגמרא, במסכת עירובין. יש דיבור, בגמרא כתוב רב, שאמר את זה רבי יהודה הנשיא, ויש גורסים שזה לא רבי, זה תלמידו של רבי רב. אבל כך או כך, זה היו גדולי עולם, או רבי או רב, הם היו גדולי עולם. אז כתוב שם בגמרא ככה, אמר רבי, מה שאני יותר מחודד, כלומר יותר חריף, בלימוד התורה מחבריי, למה? כי אני ישבתי מאחורי רבי מאיר בשעה שהיה מוסר שיעור תורה. רבי מאיר היה רבו של רבי.
גם היה רבו של רב. אז הרבי אומר, אני ישבתי מאחורי רבי מאיר בשעה שהוא העביר את השיעור תורה. לכן, בגלל שישבתי, מה זאת אומרת? אתה ישבת מאחוריו. אז מה המעלה הגדולה? הייתי קרוב. ישבתי מאחוריו קרוב אליו. לכן אני יותר חריף בלימוד התורה מכל הדור הזה. ככה אומר רבי יהודה הנשיא, דבר פלא. אומר רבי, אבל אם הייתי זוכה לשבת מולו, הייתי עוד הרבה יותר חכם. שימו לב, זה לשון של גמרא ושל אחד מגדולי מוסרי התורה בכל הדורות, רבי יהודה הנשיא, הוא מעיד לנו את הדבר הזה, שהוא לא ראה את פני הצדיק, הוא ראה את אחורי הפנים של הצדיק. ועל כן זה, על כן הוא היה חריף בלימוד התורה יותר מכל הדור שלו. כמה מובא בגמרא, במסכת עירובין, דף י' ג'. זה, והגמרא שם אומרת, ועל זה כתוב, והיה עיניך רואות את מוריך. מדוע? כי יש דבר רוחני, יש איזו בחינה רוחנית, מכיוון שעל הפנים של הצדיק, וזה מאוד מעניין, התוספת שלא ידוע כל כך, שלשון הזוהר הקדוש, זה גם הקשרים שבדור, לא רק צדיקים גדולים, גם אדם קשר שבדור, השכינה מסתתרת בתוכו, על כן זה מתקן את שתי הבחינות האלה, זה מאיר, זה ממש מאיר לתוך הנשמה של האדם, וזה הופך, וזה מתקן את העצבות ואת התאוות המיותרות. הלכה למעשה, איך אנחנו מקיימים את זה? הלכה למעשה. אז קודם כל, באמת לחפש צדיקים שבדור. הרב מגיע לחולון, ללכת לראות. רק תלכת לראות את הפנים שלו. זה תיקון פני זה. והיו נכה ראות את מוריך. אבל רבי נתן כבר כותב את זה, ואחר כך התלמידים, פרפאות לחוכמה, ביאורי ליקוטים, אומר שאדם רואה את הציון של הצדיק, יש בזה בחינה של ראיית פני הצדיק. אחד, רב שמואל הורוביץ אומר, וטוב שאדם מדי פעם בפעם, במשך היום, יצייר בדעתו את התמונה של הציון. ואומר, ועל ידי זה הוא מקיים את ההצעה של ראיית פני הצדיק. אז הראייה של ציון של צדיק, זה עושה תיקון גדול. זה כמו שרבי נתן ושאר התלמידים מעידים על זה. מכיוון שהקדושה שורה על המקום. ודבר נוסף, אומר רבי אורי ליקוטים, נקודה מאוד מעניינת, אומר רבי אברהם ברבי נחמן, הוא היה אדם מאוד גדול, היה תלמיד חכם עצום. הוא אומר שהיה משתדל בערב ראש השנה להגיע לפני כולם, ואחרי שהיה אומר תיקון הכללי, וידוי דברים, הוא היה יושב בציון, והיה מסתכל על כל מי שהגיע לרבנו בראש השנה, היה מסתכל עליהם, אחרי שהם היו אומרים תיקון הכללי ווידוי דברים, היו יוצאים מהציון, הוא היה יושב ביציאה ומסתכל על הפנים שלהם. הוא אומר, כל מי שאומר תיקון הכללי בציון של רבנו, עכשיו הערת הצדיק מהירה בו, והוא היה מכוון בזה לקיים, והיו עיניך רואות את מוריך, ראיית פני הצדיק. זה בחינה, הערה רוחנית שמאירה. אז רבנו אומר, זה תיקון מאוד גדול, הדבר הזה זה תיקון מאוד גדול, וזה התיקון הראשון בהתקרבות לצדיקים, ראיית פני הצדיק. אז אמרנו, זה לראות את הצדיקים שבדור, קשרים שבדור, לראות את הציון, ולראות את האנשים שמגיעים לציון, כמו שאומר רבי אורי ליקוטים. זה הבחינה הראשונה. הבחינה השנייה, רבנו אומר, זה הצדקה שנותן לתלמיד חכם. ועל ידי זה, על ידי הצדקה, ניצול ממידות רעות של שני יסודות החי והמדבר, שזה הדיבורים המיותרים והגאווה, זה על ידי נתינת צדקה לצדיק. זה צריך לדעת. למעשה, כל התורה שלנו מלאה בנקודה הזאת. זה אין ספור, יש מקורות וראיות לדבר הזה. עד כמה צדקה פועלת. צריך לדעת, צדקה פועלת פעולה עצומה. אדם אומר הרבה פעמים, אבל תשמע, אני בעניות גדולה, אין לי כסף. בסדר, תן שקל. אל תוותר על השקל, אל תזלזל בשקל. אם אין לך כסף, תן בבוקר, שים שקל לעני, אם הוא בבית כנסת או בקופת צדקה. אחד המרבה, אחד הממית. ובלבד שיכוון לליבו להבינו שבשמיים. זה, לא, לא, על אף אחד לא כתב שצדקה, זה צריך להיות דווקא סכומים גדולים. צדקה צריך להיות לפי היכולת של האדם. אתה אין לך הרבה כסף? קח שקל אחד. אל תזלזל בשקל הזה. זה גבוה מאוד מאוד השקל הזה, וטוב להרבות, טוב להרבות. במשך היום, כל פעם נשים שקל, לא, לא, לא עשירים גדולים, נשים שקל. מי שיש לו ממון יותר, אדרבה, שייתן. זה הצדקה, הצדקה ממש מוסיפה חיים לאדם, כפשוטו. צריך לדעת, זה כפשוטו מוסיף חיים לאדם, הצדקה. ידוע שזה פותח שערים, יש את הסיפור הידוע עם רבי עקיבא, זה הבת של רבי עקיבא. שרבי עקיבא, כשהיא נולדה, אמרו לו שביום החופה שלה היא תמות. והוא התפלל על זה הרבה מאוד, רבי עקיבא, שזה לא יתקיים. זה... איך שנגמר?
למחרת החופה, מיד רבי עקיבא הלך לראות מה קורה עם הבת שלו. אז הוא ראה ברוך השם שהיא חיה. אז הוא אמר לה, מה, היה איזה משהו מיוחד? היא אמרה לו, כן, אבא, מאיפה אתה יודע, רוח הקודש? טוב, ברור שיש לרבי עקיבא רוח הקודש. אבל הוא לא בגלל זה אמר את זה. היא בלילה, שהיא הלכה לישון, היה שם חור בקיר, אז היא הוציאה את הסיכה. הייתה לה סיכה גדולה בשערות, קלה. הוציאה סיכה, הכניסה את זה בחור, שבבוקר היא תוכל להוציא את זה מיד. אז היא שם את הסיכה. בבוקר היא באה להוציא את הסיכה, היא רואה שיוצא עם זה נחש ארסי. היא הרגה אותו בסיכה הזאת. שאל אותה רבי עקיבא, רבי עקיבא הבין שזה היה המתקה, שהתבטלה הגזרה על הבת שלו. כי כשהיא נולדה, מיד שנולדה אמרו לו מגידים שהיא צריכה למות ביום החופה. הוא אמר לה, מה, תזכרי מה עשית ביום שלפני החופה. אז היא סיפרה לו שבחתונה עצמה, הגיע אני, ומרוב השמחה, שכולם היו בשמחה, באורות, לא שמו לב, לעני הזה. והיא, דווקא היא שמה לב אליו, ומיד היא לקחה מנת אוכל, את המנה שלה, היא לקחה את המנה שלה ונתנה את זה לעני הזה. אז רבי עקיבא אמר, על זה נאמר צדקת הציל ממוות. על מנת האוכל הזאת היא זכתה לחיים, לחיים. אז זה מה שרבנו אומר, שצריך לראות תמיד איך לתת צדקה, וכמו שאמרנו, אחד המרבה, אחד הממית. לא צריך להיכנס מזה ללחץ ולהיסטריה. אלא צריך לדעת, זה פעולה רוחנית מאוד מאוד גדולה, שכל אחד ייתן לפי יכולתו. אבל רבנו אומר לתלמיד חכם, זה הרבה אנש דיברו על הנקודה הזאת, שזה צריך להיות תמיד להפצה ולגלות את רבנו בעולם. זה עיקר היום, הצדקה לתלמיד חכם שרבנו אומר פה, זה להפיץ את רבנו בעולם. ברוך השם, יש הרבה, עד עכשיו, עד התקופה האחרונה, כל אחד היה לו את הבירורים שלו, כל אחד לאן לתת, אבל היום, אני חושב שזה כל יום שעובר, רואים את זה יותר ויותר, שלמעשה כל הרפואות של הדור שלנו, זה נמשך מרבנו. זה גם מי שבעבר היה לו ספקות, זה בסדר, לגיטימי, אין בעיה, זה ברוך השם, באמת יש עוד צדיקים, יש עוד דרכים. אבל רואים, היום זה הולך ומתגלה יותר ויותר, זה מבחינה שזה מתעצם. זה רואים שכל עם ישראל צדיקים, ועוד שתלמידי חכמים צדיקים, אין לנו חס ושלום שום איזושהי ביקורת חלילה, אפילו לא כחוט השערה. אבל מי שיכול לרפות את הדור הזה, זה רואים, זה רבנו. זה באמת ברוך השם, זה פלא גדול. לאיזה מקומות רבנו יורד באתגליה, אנחנו לא מדברים על מה שסיפרנו באתקסיה, באתגליה לאיזה מקומות רבנו יורד, מסיבות, סמים, שגעונות, הדברים הכי משוגעים בעולם, ורבנו לא מפחד מזה, זה ממש פלא, הוא לא מפחד להיכנס למקומות הכי משוגעים ולהוציא משם את הנשמות. השבוע ישב איתי מישהו, אמרתי לו, תשמע, כבר הרבה סיפורים שמעתי, אבל עד כדי כך, לא לחזות אישה עד כדי כך משוגעים. וממש רבנו ירד, זה בית משוגעים, איפה שהוא היה, לא בית משוגעים בהגדרה של היום-יום, בהגדרה יותר קשה, בית משוגעים של החיים, זה משהו משוגע לגמרי, משוגע לגמרי. אז איך רבנו ירד למקום הזה, שלף את הנשמה הזאת, כמו יעלום מתוך איזה ביב גדול. אז לכן צריך לראות תמיד איך לחזק את העניין של רבנו בעולם. זה צריך לדעת, זהו, רבנו מרפא את הנשמות. זה כבר מתחיל להתגלות יותר ויותר, זה כבר נהיה באתגליה, אי אפשר כבר, זה מתברר בעולם. אז זה הבחינה השנייה. אז הבחינה הראשונה אמרנו, ראיית פני הצדיק, הבחינה השנייה זה צדקה לצדיק. שימו לב, רבנו אומר, הבחינה הראשונה מתקנת את שתי הדברים הראשונים, עצבות ותאוות מיותרות. הבחינה השנייה מתקנת את הדיבור הלא מתוקן ואת הגאווה. אז בעצם תיקנו כבר את כל ארבע בחינות. אז למה צריך עוד דבר? ורבנו אומר, ויש עוד בחינה אחת שזה נקרא וידוי דברים לפני תלמיד חכם. ומה זה עושה? שעל ידי זה, על ידי הוידוי דברים לפני התלמיד חכם, התלמיד חכם מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש נשמתו. באמת פה צריך קצת להתבונן בדבר הזה. הרי אמרנו שהתשובה והתיקון של האדם זה לתקן את כל התאוות המיותרות והמידות הרעות. בשתי העצות הראשונות, רבנו כבר גילה לנו איך מתקנים את הכל. איך תיקנו את כל את כל הארבע דברים שצריך לתקן, אנחנו כבר תיקנו בשתי העצות הראשונות. למה צריך להיות עוד עצה? שצריך עכשיו את העצה השלישית. הרי כבר תיקנו את זה לכאורה.
את כל הדברים. וגם מה זה שרבנו אומר, ועל ידי וידוי דברים, לפני תלמיד חכם, מדריך אותו לפי שורש נשמתו. ובאמת הדבר הזה הוא מאוד מאוד עמוק. הדבר הזה הוא מאוד עמוק. דבר ראשון, איך מקיימים וידוי דברים לפני תלמיד חכם? שבוע שעבר קצת התחלנו לדבר על הדבר הזה. זה וידוי דברים מקיימים, ברגע שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיק, כבר אדם עושה וידוי, זה נקרא כבר וידוי דברים לפני תלמיד חכם. זוכרים להגיד את זה בציון של הצדיק? זה גם וידוי דברים לפני תלמיד חכם. לפעמים שני חברים טובים, ששניהם קשורים בלב הנפש עם הצדיק, הם מספרים אחד לשני מה עובר עליהם, גם בזה רבנו מקיים את התיקון של וידוי דברים לפני תלמיד חכם. סליחה, יש מישהו שיודע אם אפשר לקבל שולחן ערוך יורה דעה, חלק הזה? החלק האחרון. וידוי, זה צריך לדעת. הרבה פעמים שמענו על העניין של הוידוי. ראינו את זה כתוב בספרים. אבל צריך לדעת שהוידוי, בפרט שרבנו אומר פה, לפני תלמיד חכם, יש לזה כוח מאוד מאוד גדול. הוידוי זה, יש לזה כוח מאוד מאוד גדול. עצם העובדה שאדם מתוודא. כשאדם זוכה לעשות את זה עם התקשרות עם הצדיק, קל וחומר וכל שכן, שזה פועל הרבה מאוד. יש שאלה, הרבה פעמים שואלים את השאלה הזאת בהתבודדות, שאדם מתבודד, או שגם אדם מתוודא. האם צריך שזה יהיה בדיבור, או לפעמים, הרבה פעמים אומרים, תראה, אני יושב, אני חושב, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא במחשבה, בלב, לא יוצא, קשה לי לדבר איתו בדיבור, קשה לי להוציא עכשיו דיבורים. אז אני רואה שזה מאוד מעניין, זה שולחן ערוך מפורש, שוידוי והתבודדות זה גם במחשבה. גם בלב. לא ידענו, זה מרן. רבי יוסף קארו בא לשולחן ערוך, כותב זה במפורש בבידוי. מה? אם אפשר להוציא את זה בדיבור עדיף, אבל צריך לדעת אם זה קשה. אפשר לעשות את זה כך ואפשר לעשות את זה כך. אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אחרי שאומרים הרי אני מקשר, או בציון של רבנו, אפשר גם לדבר עם הצדיק, ואדם יכול להתנהג בזה לפי איך שנוח לו. בדבר הזה. אז למעשה שם כתוב, מה שרצינו להראות זה סימן שין למד ח', מי שרוצה לזכור את הסימן ביורה דעה, פרשת שבוע, שלח לך, סימן שין למד ח'. אז שם בספקר הוא כותב, מה הדין של המומתים על ידי בית דין? אדם שנפסק עליו, שבית דין ממית אותו בגלל האבון שלו, אז הוא כותב שמה, והיו אומרים למומתים, תתוודו לפני מיתתכם, שעל ידי הוידוי הזה, הוא מביא לשון הגמרא, הגמרא בסנהדרין, על ידי הוידוי הזה אתם באים לעולם הבא. אדם מתוודה, אבל בא לעולם הבא. עכשיו הוא ממשיך שם, כבר שהוא כבר דיבר על וידוי, הוא ממשיך, הוא אומר, ואדם שעלה על מיתתו, בסדר. אדם שעלה על מיתתו והוא חולה, שיתוודה, ועל ידי זה ימשיך לעצמו חיים. הוא אומר, ושם אחד המפרשים, השח, או אחד המפרשים של השולחן ערוך, הוא כותב שם, ויש אנשים שפונים לאחרים שהתפללו באדם. זה טוב, הוא אומר ככה, הוא אומר, זה טוב, אבל תדע לך, מה שאדם מתפלל על עצמו יותר גבוה מהכל. ככה הוא אומר שם. והלשון של הגמרא ושל השולחן ערוך, שאומרים לאדם, שימו לב, זה לא פשוט, זה מישהו שעשה עבירה שדן אותו בבית דין למיטה, זה עבירה, לא על עבירות פשוטות דנים למיטה, ואומרים לו, תתוודה על האבון שלך, ועל ידי זה אתה בא לעולם הבא. אנחנו רואים מפה את הכוח הגדול של הוידוי. יש, בזוהר הקדוש כתוב, מישהו מרי דחוש בנה, אז הזוהר, מה זה מרי דחוש בנה? עושה חשבון הנפש, לפני, בדרך כלל זה, שם כתוב שזה טוב לעשות את זה לפני שהולכים לישון, לעשות חשבון הנפש. אומר הזוהר הקדוש בלשון הזאת, מי שאומר ידי חוש בנה, לעתיד לבוא אין שום בית דין דן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. זה מה שדוד המלך אומר, הוא משפטי לפניך יצא. הוא ביקש, הוא ידע את זה. דוד המלך ידע את זה, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, אתה תדון אותי, שאף אחד. לא, מדוע? כי הקדוש ברוך הוא תמיד ידע לדון לקו זכות. תמיד דן אותנו לקו זכות. כל מה שאנחנו צריכים זה לראות איך מגיעים לבית דין הזה. זה צריך לחפש פרוטקציות בדבר הזה. הפרוטקציה הכי טובה זה לעשות וידוי לפני השינה. או בהתבודדות, לא משנה. שאדם יעשה וידוי. בדרך אגב, רב שמואל הורוביץ כותב על התורה הזאת, הוא כותב, הוא אומר שאם אדם בישלו בסיר,
והאישה, היו עסוקים בבית. איזה חמישה, שישה ימים לא היה זמן ללחוץ את הסיר. אחר כך באים ללחוץ את זה, זה הרבה יותר קשה ללחוץ את הסיר ממה שהיה אם היו רוצים את זה מיד שגמרו לבשל. לקחו את האוכל, מיד תלחץ את הסיר. הרבה יותר קל ללחוץ את הסיר. אומר שמואל הורוביץ, משל למה הדבר דומה? שאדם ילחץ את עצמו מיד. טעית, נפלת, נכשלת, דרך העולם. תעשה מיד וידוי. זה קל. זה בקל אם ימחקו לך את האבון. אחרי כמה ימים תצטרך להתאמץ יותר. ללחוץ את הסיר קצת יותר. צריך ללחוץ את הסיר יותר. אז וידוי דברים לפני השנה זה דבר מאוד גדול. ידי טוב שלי סיפר לי, זה היה לפני שנתיים בערך, אמר לי שהוא נוהג כל לילה לעשות וידוי. הוא אומר, יום אחד עשיתי טעות, הוא לא אמר לי מה. הוא אומר, עשיתי טעות. הוא אומר, עשיתי וידוי על הטעות הזאת, התוודעתי, התחרתי, הצטערתי, הלכתי לישון. הוא אומר, נכנסתי למיטה, הרגשתי שמשהו לא בסדר. לא סגרתי את התיק. אז משהו לא התקבל. הרגיש לא נוח, הוא אומר, לא התעצלתי, קמתי, התיישבתי, ואמרתי, הקדוש ברוך הוא, בסדר, כנראה שצריך קצת יותר, עשה וידוי, קצת יותר בעומק הלב, מה, אני מתחרט, אוקיי, סליחה. אז הוא אמר, לדידי שלי, אמר, עשיתי וידוי קצת יותר מעומק הלב, וחזרתי לישון. הוא אומר, חזרתי לשכב, אני מרגיש שלא, זה עוד לא נסגר, התיק לא נסגר שם למעלה. עכשיו, הוא בן אדם, אין לו הרבה סבלנות, הוא קצת עצבני, יש לו גבורות כאלה. הוא אומר, פה התרגשתי. אמרתי, רגע, עשיתי וידוי פעמיים, מה לא סגרו את התיק למעלה? הוא אומר, מה זה? אז הוא אמר, הוא קם, התיישב על המיטה, אמר על הקדוש ברוך הוא ככה. הוא אמר לו, תראה, אני מבקש ממך. אם יש מישהו שמקטרג עליי עכשיו, אני מבקש ממך, תשלח אותו לעולם הזה, תן לו 12 שעות את היצר הרע שלי, ואחר כך אני רוצה לדבר איתו. הוא אומר לי את זה למחרת. הוא אומר, אתה יודע איזה שאלה רגועה הייתה לי באותו לילה? אני ידעתי שאף אחד בשבילה לא מוכן לבוא ל-12 שעות לפה לקבל את היצר הרע שלי. אמרתי לו, התקת את כל הדינים, אמרתי לו, בדיבור הזה. סיפור אמיתי. אז אומרים פה, האדם, זה מתחיל, האדם נוטה למות. כוונה חולה. נוטה למות, אומרים לו, התוודה. ואומרים לו, הרבה התוודו ולא מתו, והרבה שלא התוודו ומתו. ובשכר שאתה מתוודה, אתה בא חי, אתה חי. וכל המתוודה יש לו חלק לעולם הבא. ואם אינו יכול להתוודות בפיו, יתוודה בליבו. וכולי, יש פה עוד עכשיו עריכות בדבר הזה. למדנו מפה, זה לשון גמרא בשולחן ערוך. פוסקים בשמיים כמו השולחן ערוך, צריך לדעת. בשמיים זה הלכות, ככה שרוצים לדון באדם, לוקחים את השולחן ערוך, כמו פה, כמו הפוסק בארץ, ככה גם בשמיים. אז אומרים, ובשכר שאתה מתוודה, אתה בא לעולם הבא. לשון גמרא בשולחן ערוך, צריך לדעת. איזה כוח יש בנקודה של הוידוי. ודבר נוסף שאנחנו לומדים מהלשון הזאת, ואם אינו יכול להתוודא בפיו, יתוודא בליבו. מכאן רואים יסוד מאוד גדול, שאדם מדבר בלב, במחשבה, יש לזה דין של דיבור. זה לא דבר פשוט, יש לנו ראיה מאוד מאוד חזקה ומפורשת. וברסלב תמיד היו מסופקים בנקודה הזאת, שאדם בהתבודדות, אין לו עכשיו התעוררות של דיבורים, אז הוא מרגיש בלב, במחשבה, מפה אנחנו רואים ראיה מפורשת שיש לזה דין של דיבור. בפרט אם אדם לא יכול, זה דין של דיבור לגמרי. זה... כל מה שדיברנו עד עכשיו, זה וידוי בפשטות, זה המושג, זה הדרך של הוידוי הרגיל. אבל שימו לב שפה רבנו אומר דבר קצת שונה. רבנו אומר דבר שונה. את מה שהקראנו עכשיו, רבנו אמר את זה קודם, שעל ידי וידוי דברים מוכלים לאדם ומתקן. אבל פה רבנו אומר נקודה קצת אחרת. ועל ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, על ידי זה התלמיד חכם מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש נשמתו. זה צריך קצת להבין, כי זה למעשה דבר קצת אחר. זה לא מה שדיברנו עד עכשיו. ובאמת רבנו אומר שעל ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם יש את שתי הדברים. א', מה שראינו בשולחן ערוך, מה שכתוב מפורש בשולחן ערוך. אבל דבר נוסף זה, פה מה שרבנו אומר פה חידוש מאוד גדול. מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש של נשמתו. זה צריך קצת להסביר את הנקודה הזאת. הרי בשתי התיקונים הראשונים, ראיית פני הצדיק וצדקה, רבנו אמר שזה כבר מתקן את כל ארבע בחינות, כל המידות הרעות, את כל התאוות. למעשה, לכאורה, בוא נתמיד בשתי העצות הראשונות, ראיית פני הצדיק וצדקה, נתמיד בזה, לאור ימים ושנים, נתקן את הכל. מה עוד צריך בעצם? בוא, רבנו אומר, יש עוד דבר אחד. אחרי תיקון המידות, אחרי תיקון התאוות, עוד צריך להדריך את האדם בדרך ישר לפי שורש נשמתו. מה הכוונה? יש, היצר הרע,
קודם כל אנחנו יודעים, אנחנו גילינו את זה, וזה סוד, אבל זה סוד שמותר לגלות אותו בדור שלנו. היצר הרע הוא חסיד ברסלב, הוא ברסלבר. למה הוא ברסלבר? הוא מקיים במסירות נפש, אין שום יוש בעולם כלל. הוא לא מתייאש אף פעם מלבלבל אותנו ולהכשיל אותנו. אמן אומר פה יסוד מאוד גדול. גם שאדם תיקן את כל התאוות, את כל המידות הרעות, היצר הרע לא יתייאש ממנו. מה הוא יכול לפעול כרגע? מה? כי בדרך כלל היצר הרע נכנס דרך הרע שבתוכנו. אין רע. תיקנו את הרע. אז איך? הוא יכול להטות את האדם בדעתו שלא ילך בדרך הישרה והנכונה לפי שורש נשמתו. זה היצר הרע יכול להטות את האדם. עדיין יש לו. גם שאדם תיקן את כל המידות והתאוות המיותרות, עדיין אדם יכול לטעות. והטעות תהיה ממקום טוב, מכוונה טובה. אבל היצר הרע יכול להטות אותו. על ידי שאדם מתקשר עם הצדיק, הצדיק מדריך את האדם לפי שורש נשמתו. וברגע שיש את התיקון הזה, שם האדם כבר נשמר. מדוע? כי ברגע שהצדיק, היצר הרע מטעה אותנו, ללכת בדרך שלא לפי שורש נשמתנו, שם ברגע שיש סטייה, עכשיו זה צריך לדעת, הוא לא מטעה אותנו שנעשה עבירות, אלא בתוך התורה, בתוך הקדושה, בתוך המצוות, הוא מוליך אותנו בדרך לא נכונה. לא נכונה לנו. ואז, ברגע שהוא מדריך אותנו בדרך לא נכונה לנו, נפתח לו הפתח גם להכשיל אותנו בדברים אחרים. זאת אומרת שבעצם שלמות התיקון של האדם זה, אחרי שתי התיקונים הראשונים, שזה הארבעה הבחינות, צריך האדם גם שיהיה מקושר עם צדיק שידריך אותו לפי שורש נשמתו. מה זה הבחינה הזאת, שרבנו אומר פה, להדריך לפי שורש נשמתו? כתוב הרבה בספרים הקדושים, כל אדם בא לעולם, כל נשמה יהודית בא לעולם לתיקון פרטי ומיוחד שלה, שאף אחד בעצם אין לו את התיקון הזה. זה כמו, שמישהו אמר לי, זה כמו פאזל ענק, שכל נשמה זה חלק בפאזל. והרי מי שיודע, מי שפעם עשה פאזל, אז יודע, אם חסר חלק, שום חלק אחר לא יכול להשלים את זה. לכן, אף אחד לא יכול להשלים את הבחינה של נשמה יהודית. זה הפאזל, כל הגאולה חסרה עד שכל יהודי לא יגיע למקום שלו. וזה מה שרבן אומר, דרך לפי שורש נשמתו. הבחינה הזאת, לדעת את הדרך לפי שורש נשמתנו, זה הדבר הכי קשה, הכי קשה. וראינו, מצינו, שאפילו צדיקים הכי גדולים במשך הדורות, גם התפללו הרבה וביקשו מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב שיזכו ללכת לפי שורש נשמתם. איפה מצאנו את זה? ואני אתן כמה דוגמאות שמצאנו את זה. רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך, מרן, הגדול הפוסקים בכל הדורות האחרונים, יש ספר ידוע שנקרא מגיד, מגיד מישרים, שהתגלה לו מגיד משמיים. זה ידוע, כל הצדיקים אמרו שזה, ידוע שזה ספר אמיתי, שרבי יוסף בעצמו, רבי יוסף קארו בעצמו כתב את זה. מה שהמגיד אמר לו. אחד הדברים שרואים בספר, המגיד חוזר פעמיים או שלוש לפחות, המגיד אומר לו, ודע, שמה שאתה מתפלל שתזכה להגיע לתיקון הפרטי במיוחד שלך, יתקבל בשמיים. שימו למה אנחנו לומדים מפה. רבי יוסף קארו, מרן, בעל השולחן ערוך, גם הוא התפלל על זה, היה צריך להתפלל על זה, שיזכה ללכת לפי שורש לשמתו. אם רבי יוסף קארו היה צריך להתפלל על זה, מה אנחנו נאמר? זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, בן דורו של רבי יוסף קארו, שהם היו גם מיודדים, הכירו אחד השני. רבנו חיים ויטל, היה, אז הם היו בצפת, אנחנו קוראים לצפת הזאת של אז, צפת של מעלה, זה 440 שנה, 430 שנה, זה לא צפת של זה, זה לא, הצפת של אז היא לא נמצאת בעולם הזה, היא כבר עלתה לעולם האצילות, זה לא גרו שם אנשים, אתם יודעים, בצפת של לפני 440 שנה לא גרו אנשים, גרו מלאכים, זה, מי היו שם? רבי יוסף קארו, רבנו ארי, הרדבז, בעל השיטה המקובצת, השלה, רבנו חיים ויטל. זה רק קצת מהרשימה של הצדיקים שחיו בצפת לפני 440 שנה. רבנו חיים ויטל היה לו מאוד תסכול שהוא לא היה לומד גמרא בעיון כמו כל התלמידי חכמים. זה לא שהוא למד, הוא היה תלמיד חכם עצום גם קודם. אבל לא בעיון שהיה ככה... שם היה בצפת, הוא היה מתוסכל מזה, אבל הוא הרגיש שמשהו לא מושך אותו לדבר הזה, ובשנים זה מאוד בלבל אותו. כשהוא פגש את רבנו אריה הקדוש, אחד הדברים הראשונים שרבנו אריה הקדוש אמר לו, אומר לו, אתה יודע למה אתה לא נמשך ללמוד קבלה בעיון? אמר לו, למה? אומר לו, מכיוון שאתה תיקנת את זה כבר בגלגול הקודם. אתה היית המגיד משנה, המפרש הידוע של הרמב״ם. בדור הזה, בגלגול הזה, באת לתקן את הקבלה, לא את הלימוד, לכן אתה לא נמשך. שימו לב, אפילו רבנו חיים ויטל, שנקרא
בעצם גדול המעבירי הקבלה, הוא והרבנו הרי והוא, גדול מעבירי, כל ספרי הקבלה זה רבנו חיים ויטל, הוא כתב את זה, עץ חיים, שאר הכוונות וכן הלאה, הוא בעצמו לא ידע מה התיקון הפרטי והמיוחד שלו, עד שלא פגש את רבנו הרי הקדוש. לכן, מי שיכול לגלות לאדם את דרך התיקון שלו, זה מה שרבנו אומר, זה על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, ואז כשאדם עושה וידוי דברים לפני תלמיד חכם, הצדיק פועל לאט לאט לכוון את האדם שילך בדיוק בדרך המדויקת שהוא צריך ללכת בה. לפני זמן, מישהו שאל אותי, אמר, למה הדור שלנו אין לנו את הזכות כמו שהיה בדורות קודמים? היה אדם, היה בעל הבעל שם טוב, לרבנו ארי, לרבנו, היה אומר לו, מה התיקון שלי, מה אני צריך לעשות בעולם הזה? היה ממש אומר לו, א' ב' ג' ד', זה התיקון שלך. מה, כמו שסיפרנו פעם, הבעל שם טוב אמר לזה רב אחד, לך תהיה עגלון, זה התיקון שלך. והוא הלך להיות עגלון. והבעל שם טוב אמר שזה היה סייעתא דשמיא שהוא גדולה שהוא שמע בקולו. אז מישהו שאל אותי שאלה, לכאורה, נכונה, אמר, למה יגרע חלקנו? למה אנחנו, אין לנו את המציאות הזאת? אמרתי לו, מצד אחד יש לנו חסרון בדור שלנו, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד נדיר שאדם ימצא מישהו שיגיד לו א' ב' ג' ד', וגם נגיד שבדרך כלל שאומרים א' ב' ג' ד' זה לא בדיוק בא מהצדיק האמת, זה סתם בולבל, יש כאלה בלבולים, יש בזה הרבה בלבולים בדבר הזה, אבל מה כן, מצד אחד זה חסר לנו, אבל מצד שני צריך לדעת שהדור שלנו קיבל גם מתנה מאוד גדולה. אומר הרבי נתן, הפרפאות לחוכמה, באור לקוטים, על התורה הזאת. מה שרבנו אמר שעל ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, מפלס לו דרך לפי שורש נשמתו, תדע לך, שאתה מגיע לציון של רבנו, בפרט בראש השנה, או ואתה עושה התבודדות והתקשרות עם הצדיק, תדע לך, רבנו מוליך אותך לפי שורש נשמתך. זה לכן, מצד אחד, זה לא כל כך באידגליה כמו שהיה בדורות הקודמים, אבל מצד שני, כל אחד יכול לקיים את זה. עכשיו, הלכה למעשה. לקיים את זה, אם אנחנו מאמינים בזה, אז כל אחד יכול לקיים את זה. ולכן, העניין של ההתקשרות שלנו עם רבנו, זה הרי אני מקשר, והנסיעה לציון, לקיים את העצות, ללמוד את התורה, צריך לדעת, כל זה מכליל אותנו, בתוך התיקון שרבנו אומר פה, וידוי דברים לפני תלמיד חכם, והצדיק מוליך אותנו לפי שורש נשמתנו. לכן, ברגע שהצדיק מוליך את האדם, ככל שאדם זוכה יותר ללכת לפי שורש נשמתו, אדם ניצל מכל הבחינות של היצר הרע. כי ברגע שאדם נכנס לנתיב הפרטי והמיוחד שלו, אז זה מחליש מאוד מאוד את כוחות היצר הרע כנגדו. כי זה מאוד מבלבל אותו, שאדם עדיין לא בדרך שלו. אז כל פעם שאנחנו נוסעים לרבנו עוד פעם, עושים, אומרים תיקון הכללי, התקשרות, מדליקים נר לצדיק, זה כל זה, זה סיוע. אנחנו עושים את ההתערות הדלטטה, שרבנו יכניס אותנו למהלך הפרטי והמיוחד שלנו. וכשאדם לא זוכה לזה, יש איפה הניסיון של האדם יהיה? בבלבולי דעת גדולים מאוד. האדם מאוד מאוד מתבלבל בדעתו. אדם יכול להיות תלמיד חכם, וירא שמיים, ומתוקן במידות, ובלי תאוות, אבל אם הוא לא מקושר עם הצדיק, אינו יודע מה יכול זה. הוא לא יכול לדעת איפה היצר המחר יכול לזרוק אותו לצד השני של כדור הארץ. אנחנו רואים דוגמה, בזה נסיים, דוגמה לדבר זה פרשת השבוע הקרובה, שלח לך. הכתוב על המרגלים, מי היו המרגלים שהלכו לזה? מי זה היו המרגלים? ראשי בני ישראל הם. זה היו מהאנשים הגדולים ביותר בדורו של משה רבנו. משה ורבנו, הוא בוחר, הוא יודע את מי לבחור. הוא בוחר את האנשים הגדולים ביותר בעם ישראל. אחד הראיות שהם היו אנשים כאלה גדולים, נראה מאלה שלא חתו בחטא המרגלים, יהושע בן נון וכלב בן יפונה, זה המנהיגים של עם ישראל. הם אחרי משה, יהושע וכלב, הם המנהיגים של עם ישראל. אז אנחנו רואים איזה אנשים גדולים הם היו. ודאי שהם היו מתוקנים בכל התאוות, בכל המידות, זה אחרי מתן תורה. הם לא היו נשיאי שבט, אבל הם היו ראשי מהראשים בכל שבט, הם היו מהצדיקים הגדולים ביותר בכל שבט, כל ה-12 מרגלים. לא רק זה, משה רבנו עיבר בהם את השבטים. מה הכוונה? כלב בן יפונה משבט יהודה, זה כתוב, רבנו הרי כותב את זה. אז משה רבנו, היה לו את הכוח הזה, הוא המשיך את נשמת יהודה לכלב בן יפונה. לכל שבט, כל מרגל, הוא עיבר את השבט במרגל הזה. שימו לב,
איזה רוחניות, איזה מדרגה רוחנית גבוהה היו המרגלים שהם יצאו לדרכם. אומר הרב מקומרנה בהיכל הברכה, הם לא ידעו, ברגע שהם נכנסו לארץ, הם ירדו לצמצומים מאוד גדולים. זה מדוע? כי ארץ ישראל לא הייתה מתוקנת עדיין. זה מה שהיה צריך להיות, לתקן את ארץ ישראל. לכן יש שם קדושה גדולה, אז כנגד זה היה קליפות קשות. זה מאוד בלבל אותם. המציאות של ארץ ישראל זה מאוד מבלבל אותם. אומר הרב מקומרנה, למה הם טעו בטעות שלהם? מה הייתה הסיבה שהם טעו? הם ניתקו את עצמם ממשה רבנו. ברגע שניתקו את עצמם ממשה רבנו, הם באים, מדברים, שימו לב, חטא המרגלים למעשה, מצד ההשלכה שלו, הוא יותר קשה מכל החטאים שהיו במדבר. מדוע? שימו לב, עגל, משה רבנו פעל למחול לעם ישראל, קורח, טוב, קורח ועדתו נענשו, אהרון ומרים, המתלוננים, הכל זה נגמר על המקום. מה בעצם פעל חטא המרגלים? חטא המרגלים, למעשה, אם המרגלים היו באים ואומרים הארץ טובה, אנחנו היינו היום כבר יותר מ-3,000 שנה בזמן הגאולה. היה צריך להיות גאולה, זה היה עת רצון מאוד לגאולה. אולי בשבוע הבא נדייק את זה קצת, נראה איך לומדים את כל זה. זה כתוב מפורש. היה צריך להיות גאולה. אם המרגלים היו באים ארץ טובה מאוד, מתי הם הגיעו המרגלים? 9 באב. לכן יש 9 באב. רובן בית המקדש. אם הם היו אומרים שארץ טובה, אז אומר רבי צדוק ועוד ספרים, בי' באב היו מתארגנים להיכנס לארץ, בי' ג' באב היו מגיעים לארץ, בתת וב באב, באותו שנה, משה רבנו היה בונה את בית המקדש. ולא היה נחרב, והייתה גאולה של עולם. שימו לב, עד איכן הגיע חטא המרגלים. אז שיוציאו דיבת הארץ. היה להם טעות שכלית, תעזר לדעת. זה לא היה דבר פשוט, זה הייתה טעות שכלית מאוד מאוד גבוהה, הטעות של המרגלים. זה לא היו דברים פשוטים, איפה הם טעו המרגלים. אבל ברגע שהמרגלים, אומר הרב מקומרנה, ברגע שהם הפרידו את עצמם משה רבנו, היה פירוד ממשה רבנו, באותו רגע עשו את הטעויות הכי גדולות, שיש להם את ההשלכה הכי גדולה מכל חטאי הדורות. איך כלב יהושע הצליחו להינצל? כי זו הייתה טעות, לא הלכו לפי שורש נשמתם. הפרידו את זה מהצדיק. איך יהושע וכלב זכו לברר את זה? אז יהושע אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, משה אמר לו, קא ישועך מהצעת המרגלים. הוא ברך אותו ברכה מיוחדת. מה הוא עשה בברכה הזאת? יהושע לא נפרד ממנו. ביהושע כל הזמן מתבטל למשה רבנו. בזכות הביטול הזה, יהושע היה לו בירור גדול מאוד. אבל יהושע זכה לביטול הזה ולברכה, כי הוא כל השנים היה קרוב למשה רבנו, מהרגע שמשה הגיע למצרים, אתם יודעים, יהושע זה הגבאי, שלא נפרד ממנו רגע אחד. זה, הלך קבל תורה, הולך, חכה לו למטה. יהושע בן נון זה הבחינה של לא נפרד מהצדיק לרגע אחד. אבל כלב למה הוא זכה? למה כלב בן יפונה זכה? הוא לא היה קרוב למשה רבנו כמו יהושע בן נון. שהוא הרגיש כל הספקות, מה עשה כלב בן יפונה? הלך לקברות צדיקים. הלך לקשר את עצמו עם הצדיק, לפי שורש נשמתו. והוא הלך למערת המכפלה. כלב ידע שהוא גלגול של אליעזר עבד אברהם. הוא בא למערת המכפלה, הוא אמר לאברהם אבינו, זה מדרש מפורש, אמר לאברהם אבינו, כמו שמשה ברך וקשר את יהושע בן נון אליו, אני מבקש לך, תברך אותי, תקשור אותי אליך, תציל אותי מהעצה, תעזור לי לברר את האמת. הזכות ההתקשרות של הצדיקים, של יהושע וכלב, זכו לברר את כל הבירור הזה. אז זה מה שרבנו אומר, לפלס לו דרך לפי שורש נשמתו, זה לברר טעויות רוחניות דקות, שיכולות לזרוק את האדם, אנחנו רואים, מקצה לקצה. וצריך לדעת, הטעות של המרגלים הייתה במקום מאוד מאוד גבוה. זה לא היה דבר פשוט, זה היה מאוד מאוד גבוה. לא סתם כך הם באו ודיברו על ארץ ישראל לשון הרע והוציאו דיבת הארץ. זה לא היה איזה משהו רגשי, משהו סתם איזה שיגעון שנפל להם. אלא היה להם סברה רוחנית ושכלית מאוד גבוהה, הכל על פי התורה. שחייבים לדבר נגד ארץ ישראל. זה הכל זמני כדי לתקן וכן הלאה, היה להם שם סברות מאוד גדולות לזה. וכל מה שהם ראו, המרגלים, הכל אמת. כל מה שהם ראו, המרגלים, זה אמת. אתם ראיתם הרבה דברים אמיתיים, אבל מה אמר לכם משה? בואו וניסע, בואו ניכנס לארץ. אז כל האמת, היו צריכים לקחת את כל האמת שהם רואים, לשים את זה בצד, להתבטא למשה רבנו. היינו כבר 3,000 שנה בגאולה, אם היו עושים את הדבר הזה. אז זה מה שרבנו אומר,
שזה ההתקשרות, הווידוי דברים לפני תלמיד חכם, מפלס לו דרך לפי שורש נשמתו, בכל הבירורים, הבלבולים שיש בעולם הזה, שהכל מתלבש בדברי תורה ובסיבות כביכול, הכי הכי אמיתיות, אתה לא יודע אם זה יצר רע או יצר טוב. אז ההתקשרות עם הצדיק מצילה אותנו, נראה צריך לצלם.